בוא רגע, כן, זה אגם, זה אגם בלד. לא רואים שום נוף. זה אגם בלד, אני מדבר, זה אגם בלד, אורכו 1,000 מטרים. סליחה, אורכו 2 קילומטר, רוחבו 2,100, תודה. כתוב בפספורט. ורוחבו בין 500 ל-1,000. והאי, כמו שאמרתי, האי היחיד בסלובניה הוא כאן, מעליו יש כנסייה, כנסייה זה כבר דור חמישי של כנסייה, יש כנסיות קדומות. מה הכנסייה הראשונה שיש שם? טרום רומנסקית. טרום רומנסקית, מהמאה החמישית, ואחרי זה באו כמה כנסיות, וזו מהמאה ה-18. בכל אופן... עוד לא הציפו את הכנסייה. בכל אופן, יש לנו זוגות שמתחתנים, וסוחרים בעצמם, גם חותרים בעצמם בשביל... והם מביאים גם את הכומר איתם לכנסייה. הכומר לא מקבל את הלל הראשון. או שרק או גונדולה או שאתה בעצמך, זהו. הכומר לא מקבל את הלל הראשון, אסור לו, למרות שלפעמים רוצים. ויש כאן אמונה שמי שמושך בעצמו... לא, זה מתאים לי. התרגלתי. כשאני מגיע הביתה מטיולים, אני הולך ברחוב ככה, אנשים אומרים לי מה זה, אמרנו, אוי, אין לי מיקרופון. בכל אופן, אין גשם? בכל אופן, האמונה אומרת שמי שמושך בפעמונים, תוך כדי בקשת משאלה, אין ספק שהיא תתגשם. או לא. אני רוצה לשים מטריה, ברגע שראית את המטריה, התחיל הגשם. אוקיי. כל זמן שאלך. שוב פעם, העיר עצמה כאן לרגלנו בצד שמאל, העיר עצמה בלד, כאן בצד שמאל. כמו שאמרתי, מכאן אנחנו עושים לאגם אחר, דרומה מכאן, סליחה, מערבה מכאן, בוהין, ואז נחזור ונהיה כאן בעיר זמן חופשי. מי שרוצה קפה, מי שרוצה בית קפה, קפה, ומי שרוצה מוזיאון, אולי נבוא את המוזיאון קודם? לא, מי שרוצה לבוא איתי למוזיאון מוזמן. מי שיבין, שושב לשמור.